שלום לכל הצופים בבית, פרשת השבוע, פרשת עקב. פרשה שלנו עוסקת בעניינים רבים, ובין השאר, התורה מזהירה את האדם מלנהות אחר העבודה זרה. אומרת התורה, ואכלת את כל העמים אשר השם אלוהיך נותן לך, לא תחוס עיניך עליהם, ולא תעבוד את אלוהיהם, כי מוקש הוא לך. התורה מזהירה, יש פה עמים רבים בארץ. אתם באים עכשיו לנחול את הארץ. קחו בחשבון, העמים האלה הם עובדי עבודה זרה. קחו בחשבון, אותם עמים שלא תגרשו בזמן, לא תכבשו את כל הארץ ותפנו אותה מאותם עובדי עבודה זרה, אותם עמים יהיו לכם לרועץ. הם יחתיעו אתכם, ובסופו של דבר אתם תאלצו לגלות מן הארץ, כי הארץ תקיא אתכם. אגב, כך באמת בסופו של דבר היה. אותם עמים שהשאירו כאן בארץ, היו לסיקים בעיניהם ולצנינים בצדיהם, הם הצרו לעם ישראל, בסופו של דבר החטיאו את עם ישראל, ועם ישראל גלה מארצו. נרצה להתמקד פה על ביטוי שכתוב כאן בפסוק. התורה מזהירה, תיזהר מאותם עמים, כי מוקש הוא לך. מוקש הוא לך. מוקש, הכוונה פח יקוש, הכוונה תיזהר, זה תקלה בשבילך, זה מוקש בשבילך. אנחנו שואלים, כך שואל אדמור מקלויזנבורג, רק בגלל שזה מוקש לך, אל תעבוד עבודה זרה? רק בגלל זה? הרי יש עשרות פעמים, עשרות ציוויים שהתורה אומרת לא לעבוד עבודה זרה. הרי עבודה זרה זה שקר, זה כזב, האמת היא עבודת הבורא. למה התורה צריכה לבוא ולשכנע בדרך של מוקש הוא לך? ואם זה לא מוקש, אז כן לעבוד עבודה זרה. רק בגלל שזה מוקש, זו הסיבה היחידה שאני אמור להתרחק מן העבודה זרה? הרי זה שקר, זה שיבוש. זה כבר מספיק. מה התורה צריכה לומר? זה מוקש, תיזהר. זה יכול להתפוצץ, זה מסוכן. זה פח יקוש, תיזהר. מה התוספת? כי מוקש הוא לך. לעתים נוטים לחשוב שאבותינו פגנים, עובדי אלילים, נבערים ורפי שכל היו, שהרי איך מסוגל אדם לקחת לו בול עץ, לגלף אותו ולומר לו אתה אלוהי. באמת, אנשים כאלה לכאורה לא ראויים לעונש, מקסימום הם זקוקים לאשפוז. יש מחלקות שמטפלות בהפרעות מן הסוג הזה. אדם שלוקח בול עץ ואומר לו אתה יצרתני? יש איזו תפיסה בשכל? אדם כזה שפוי ייקרא? השאלה הזאת נותנת לנו מן איזו תחושת גבהות. אנחנו אינטליגנטים, אבל נו, תבין באיזה אנשים נבערים היה מדובר אז. אבל הרי אנחנו יודעים שלא כך הוא. אנחנו יודעים שיש ירידת הדורות, והאנשים אז היו בעלי יכולות שכליות הרבה יותר גבוהות מהיכולות השכליות שלנו היום, ואם הם באמת טעו אחרי העבודה זרה, פירושו של דבר, שבעבודה זרה היה משהו שיכל להטעות. חז"ל כבר מגלים לנו שהחכמים בשלב מסוים, אנשי כנסת הגדולה, החליטו לבטל את היצר הרע של עבודה זרה. זאת אומרת, היה יצר הרע מיוחד להימשך אחרי העבודה זרה. ותשימו לב, זה לא רק יצר הרע, משהו תאווני, אלא היה כאן גם כן משהו לוגי, הגיוני. צריכים לדעת שהכמרים, עובדי העבודה זרה, היו מצליחים לשכנע את המאמינים בהם, שהנה, מי שדבק בעבודה זרה, מקבל את מבוקשו. מי שיתפלל לעבודה זרה, מי שיעבוד את העבודה זרה, יצליח. חשוב להדגיש, לא כמו שתיארתי קודם, לקחו בול עץ פסלו וקראו לו אלוהי, כי באמת לא הבול עץ הזה הוא זה שהם קראו לו אלוהינו, אלא הם האמינו שיש כוחות רוחניים שיורדים ומורידים שפע על אותו בול עץ, ובעצם אותה מסכה, אותו צלם, זה רק כלי כדי לקבל את השפע הרוחני העליון מהכוכבים, מהמזלות בהם הם האמינו. ובאמת, היו אנשים רבים שלכאורה אפילו ראו תועלת בעבודה זרה. אלה הם פסוקים מפורשים. אני רוצה להקריא לכם מספר ירמיה בפרק ממדלד. אומרים לו שם האנשים כאשר הנביא מוכריח אותם לעזוב את העבודה זרה.
אמרו לו, כי אסון נעשה את כל הדבר אשר יצא מפינו, לקטר למלאכת השמיים, והסך לנסחים, נקריב לקורבנות. כאשר עשינו אנחנו ואבותינו, מלאכינו ושרינו בערי יהודה ומחוצות ירושלים, ומדוע שנעשה כן, ונסבע לחם ונהיה טובים, וראה, לא ראינו. כל עוד עבדנו את העבודה, זה היה כל כך נפלא. תמיד לא היה חסר מאומה, היה לחם די הצורך, הכל היה טוב איתנו. ראה לא ראינו, שום צרה לא הייתה לנו. ומן אז חדלנו לקטר למלאכת השמיים? הפסקנו לעבוד עבודה זרה בעצתך, אדוני הנביא. הפסקנו להסך לנסחים? חסרנו כל, ובחרב וברעב תמנו. זאת אומרת, היו אנשים שבאמת האמינו וראו לכאורה תועלת מן העבודה זרה. יוצא אם כן, שיש מקום לאדם לבוא ולומר, תשמע, נכון, אתה צודק, עבודה זרה, הבל, עבודה זרה זה לא אמת, בורא עולם, הוא היחיד השליט בבריאה, נכון, אתה צודק, אבל אתה יכול להתווכח עם עובדות? הנה, אני מראה לך, זה משתלם. את זה באה התורה לומר. אומרת התורה, לא תעבוד את אלוהיהם כי מוקש הוא לך. נדמה לך שזה משתלם, זו טעות וירטואלית, דע לך, אמת הוא שמוקש הוא לך. באופן הרגעי, המיידי, נראה הדבר, קיבלתי רווח, הצלחתי. זה טעות. דע לך, זה מוקש, זה פח יקוש. משל, למה הדבר דומה? לאדם שלקח שטרות, חבילת שטרות של 100 דולר, והתחיל לשרוף אותם. שאלו אותו, מה עשית? אז הוא אומר, תשמעו, היה מאוד קר, קצת התחממתי. מה אנחנו נגיד? טיפש. הלכת לשרוף אלפי דולרים בשביל להתחמם קצת, מה קיבלת בתמורה למה ששרפת? אומרת התורה, מוקש הוא לך. נדמה לך שיש לך תועלת באותה עבודה זרה, אבל מה קיבלת לעומת הנזק שבסופו של דבר גרמת לעצמך? ואני לא מדבר רק על נזק רוחני, אני מדבר על מציאות הגשמית כאן בעולם הזה. באופן המיידי נראה שקיבלת משהו, אבל תדע לך, זה מוקש לך. דומה הדבר לאדם הצורך סמים. באופן המיידי, אך, זאת הנאה, אתה מרגיש בהי, אתה עולה לגבהים. אבל איך אתה נופל לאחר מכן? ואיך אתה הופך להיות מחור לאחר מכן? ולפעמים אתה מגוע, מגיע לגיע, ואין מי שיוציא אותו משם? אדוני, מוקש הוא לך, מה אתה מדבר? בוא תראה, תטען קצת, תראה מה זה. תודה רבה, תודה רבה. אני מכיר את המוקש הזה. אני יודע שבאופן המיידי יש תוצאות, אתה צודק. מרגישים מאוד טוב, אבל לאן מגיעים עם זה? זה הופך אותך לשבר כלי, זה גומר אותך. אז מוקש הוא לך. העבודה זרה נראה כאילו היא מספקת את הסחורה. באופן המיידי נראה שהרווחתי. אומרים לך, דע לך, אין אדם מרוויח מעבירה. אבל נראה, מי שגונב, אומרים חז"ל, בה פחתה. השקר והפחתה הם שידוך. הם נשואים זה לזה. הוצאת משהו בשקר, ברמאות, בא הפחתה, הפחתה זה הנזק, ולוקח את הכל. זאת אומרת, לזמן קצר נראה כאילו הצלחת, לזמן קצר נראה, יש לי כסף בבנק, הנה, הבאתי את המכה, הצלחת לרמות, תרגיל עוקץ. מה נשאר מזה בסופו של דבר? מוקש הוא לך, אומרת התורה, אל תתייחס לרווח המיידי, הרגעי. בסופו של דבר תדע לך, זה מוקש לך. ולכן התורה מזהירה באלף ואחד דברים שנדמים לנו כדברים שהם נותנים תועלת. אומרים, תדע לך, לא מרוויחים מזה בסופו של דבר. כל המלווה בריבית, נכסיו מתמוטטים. אתה יודע מה זה ריבית? חשבון הבנק שלך דופק ובלי שתעשה שום דבר. נפלא מאוד. נתת הלוואה למישהו, כל חודש נכנס. אשליה, נכסיו מתמוטטים. זה אוכל מבפנים. זאת אומרת, כלפי חוץ, באופן המיידי, נראה שיש תועלת, אני לא מתווכח. אבל לאורך זמן, אומרים לך, נכסה מתמוטטים. והבנקים שהתמוטטו בחול יוכיחו. כל הקובעי שכר שכיר, נכסיו יורדים לתימיון. קובעי שכר שכיר, יש לו לשלם, והוא לא משלם לפועל בזמן. למה? אינני יודע, אולי עוד כמה שקלים בבנק, שהכסף שלו יעשה, אינני יודע, הוא לא משלם, קובעי שכר שכיר. נראה שבאופן הרגעי הרווחת. אומרים לך, לא, נכסיו יורדים לתימיון. דע לך, אין אדם עובר עבירה ומרוויח. לך בדרך הישר ותצליח.
אבל אם אתה תנסה לחפש כל מיני דרכים עקומות, כל מיני קומבינות ברמאויות, בסופו של דבר מזה מפסידים. אין הדלקה מצויה אלא במקום שיש בו חילול שבת. חשבת, עבדת בשבת, הצלחת, עשית כסף. אומר לך, לא אדוני, באה דלקה ומחלה את הכל. אגב, דלקה לא חייב להיות אש ממש, יכול להיות הרבה דברים אחרים. וכבר שמעתי מכמה וכמה אנשים שסיפרו לי שהיו עובדים בשבת, ואומרים לי, כבוד הרב, הכסף הזה לא ראינו בו ברכה. אחד סיפר לי, הוא היה נוסע בשבת, לא היה שבת שלא היה לי נזק. לא היה שבת. פעם נתקעתי עם האוטו, פעם הלכה לי משאבה, פעם התפוצץ לי גלגל, פעם דפקתי רכב אחר. לא היה שבת. אמרתי לו, יש לך זכויות. יש אנשים שלא רואים את זה. ואם הם לא רואים את זה, אז אוי ואבוי. אם אתה רואה את זה, לפחות אתה יודע להימנע. אומרים לנו, דע לך, מוקש הוא לך, נדמה כרווח. באופן המיידי. אבל באמת בסופו של דבר, זה בגדר של מוקש. בסופו של דבר, הדבר הזה רק יאכל את הרווחים שיש לך, ועוד יזיק למה שכבר קיים בשבילך. דע לך, לא משתלם לעבור עבירות. בתקופתו של נבוכדנצר, השתחוו העם לצלם. למה? כי המלך ציווה. ואם המלך אמר, נו, מי אמרה פי המלך? אבל צריך האדם למסור נפשו כדי לא לעבוד עבודה זרה. כן, תשמע, אבל במצב הנוכחי זה די משתלם, כי אז אנחנו נחשב כעם בין העמים, והוא יקבל אותנו אל תוך משפחת העמים, אנחנו לא בן חורג, העמים יפסיקו להתייחס אלינו כאלה שתמיד ממרים את פי המלך, זה די משתלם. תקופה קצרה לאחר מכן, מגיע אחשוורוש, מגיע המן וגוזר גזרת כליה על כלל עם ישראל. נו, אז תגידו לי, היה משתלם או לא משתלם? מוקש הוא לך, נדמה, באופן המיידי, זה כדאי. תשמור על הקשרים עם המלך. אומר לך, אדוני, אתה טועה, זה מוקש. באופן המיידי כך נראה, אבל תסתכל הלאה, תבדוק מה קורה לאורך זמן, אתה תראה את ההפסד שבדבר. ממתין שם מוקש, ואם ממתין מוקש, אז לא כדאי. לא כדאי לחפש קיצורי דרך עם מוקשים. עדיף ללכת בדרך הארוכה ללא חשש מוקשים בדרך. מסופר על יהודי, מעשה שהיה לו חוק קבוע, מנהג שאותו הוא כבר נהג במשך שנים, הוא לא פתח את החנות שלו בכל המועד. אני לא אומר שהדבר אסור, לפעמים זה בגדר של דבר העבד, כל מקרה לגופו צריך לשאול חכם, אבל האדם הזה היה לו כלל, הוא את החנות לא פותח. שנה אחת מתקשר אליו אדם, ואומר לו, תשמע, אני צריך באופן דחוף, יש לי הזמנה מאוד גדולה של כך וכך וכך. טוב, התחיל התמודדות פנימית, תשמע, זה כסף גדול. עכשיו ברגע אחד אני הולך, פותח לו את החנות לשלוש שעות, נותן לו את ההזמנה, ומדובר על רווח של 6,000 שקלים בשלוש שעות, זה לא פשוט. אשתו אמרה לו, תשמע, אתה עשית לך גדר, לא כדאי, אמרה, תראי, זה רק לכמה שעות, ולא יכל לעמוד בפיתוי, והלך ופתח לו את החנות, ונתן לו, וקיבל את הכסף, והכל היה נפלא. סיפר אותו אדם אחרי שבועיים. שבועיים אחרי חול המועד, תקף אותי כאב שיניים. הלכתי לרופא אחרי כאבים עצומים, אני בדרך כלל לא אוהב ללכת לרופא שיניים, אבל כשכבר לא הייתה ברירה ומשכו אותו מן השן, אז הוא הגיע לרופא והרופא בודק אותו, ואומר לו, אדוני, יש לך בעיה מאוד רצינית, אתה צריך פה עקירות, אתה צריך גשרים, שתלים. בקיצור, אחרי כל הסיפור, אומר לו הרופא, מגיש אותה חשבון, 6,300 שקלים. סיפר אותו יהודי, זה היה בדיוק הסכום שהרווחתי באותה עסקה בחול המועד. 6,300 שקלים, יש לי את הקבלה. מוקש הוא לך. מה הרווחתי, אומר אותו יהודי? גם עבדתי בחול המועד, עברתי על המנהג הטוב שהיה לי. גם סבלתי כאב שיניים. גם עברתי טיפול אצל הרופא, שזה עוד כאב בפני עצמו והוצאות. גם את אותו כסף הפסדתי. נו, משתלם או לא משתלם? לא משתלם. באופן הרגעי נראה שהרווחת, אבל דע לך, מוקש הוא לך. בסופו של דבר יש מוקש. לא עושים רווחים קלים. אל תחשוב שאפשר לקצר הליכים. קח בחשבון, לך בדרך הישרה, תהיה תמים עם השם, והקדוש ברוך הוא ידאג שמה שאתה צריך לקבל, אתה תקבל, ומה שאתה צריך להרוויח, אתה תרוויח. מבלי קיצורי דרך, מבלי ניסיונות לעגל פינות. תעשה את מה שצריך, ואז תתרחק ממוקשים. קראתי סיפור מדהים, מעשה שקרה עוד רק לא מזמן. סיפור שסיפר הרב חיים זייד מבני ברק.
זה סיפור של השגחה פרטית, שרבי דוד מנהריה אמר שהוא כבר שנים לא שמע כזה מעשה של השגחה פרטית, פשוט מדהים. הרב חיים זעיד מבני ברק מלמד בישיבה, יש לו תלמיד שהשם ישמור, לא עלינו ולא עליכם, לקה במחלה הנוראה, לקה בסרטן. שלחו אותו לצרפת כדי שיעבור טיפולים, אחרי טיפולים קשים הוא חזר בחזרה ארצה, והרופאים פשוט הרימו ידיים. אין מה לעשות, נשאר לספור את השעות. אמנם, אמרו להם, תשמעו, יש פרופסור, נקרא לו לצורך העניין, פרופסור ג'ורג', השם שלו לא הופיע בסיפור, אבל כדי שיהיה לנו יותר קל בהמשך, והפרופסור הזה המציא איזושהי שיטת ריפוי חדשנית, שכדאי היה מאוד לנסות אותה, כי הוא פשוט עושה נפלאות בשיטה החדשנית שלו. דעקה שטיפול של הפרופסור עולה 500,000 שקלים. למי יש את הסכום הזה כדי להוציא? הם לא ידעו מה לעשות, פשוט עמדו נבוכים. מתקשרת אליו אחרי יומיים אחותו של הבחור לרב זעיד ואומרת לו, כבוד הרב, תיגש, תתחילו את הטיפול. אומר לה הרב, 500,000 שקלים, מניין? היא אומרת לו, החלטנו אני ובעלי, אנחנו מוכרים את הדירה, ואנחנו בעזרת השם מממנים את הניתוח. אני לא אראה את אחי כיצד הוא גובה לנגד עיניי, כשרק כסף, חס ושלום, מהווה את השער שלו לחיים. אמרתי לה, את עושה דבר כזה, יש לך 6 ילדים קטנים, אולי כדאי שתשאלי רב? היא אומרת לו, זה מנוי וגמור, אני כבר אין לי מה לשאול, אני כבר הצעתי את הדירה למחירה. טוב, באמת, עוד באותו יום הגיע האדם שראה את הדירה, כדי להצליח למכור אותה מהר, היא הציעה רק מחיר מזומן, ומיידי, והיא באמת מכרה אותה עוד באותו יום, אבל בהנחה של 30%. היה סכום כסף נכבד ביותר, ועם זה שלח הרב גם כן כמה תלמידים שיפנו לנדיבים, כדי לאסוף את שאר סכום הכסף, היות והיו עוד הוצאות נלוות, דמי אשפוז ועוד דברים רבים שהיה צריך להוציא מעבר ל500,000 שקלים. 500,000 שקלים זה רק דמי הניתוח של הפרופסור הנכבד. טוב, הם מתקשרים אליו ואומרים לו, תראה כבוד הרב, אנחנו פה במונית, את המונית שהם נסעו כדי לאסוף כספים מנדיבי עם, נהג המונית פה מבקש שנעביר איזשהו תיק, איזושהי חבילה, נעביר למישהו. מה הרב אומר? אמר להם הרב, לא בשום אופן, אתם לא לוקחים כלום, שום תיק, שום חבילה. מספיק לנו כל מיני סיפורים, הוא לקח איזה תיק, אחרי זה התברר, תפסו אותו, היה שם סמים, היה שם עבירות, פשע. הוא מסכן, לא ידע, בסך הכל היה בלדר תמים, רצה לעשות טובה. אמר להם הרב, אתם לא לוקחים כלום מאף אחד, מישהו רוצה שילך עם סור בידו. ואז הם מנסים לשכנע אותו, בכל אופן, אמרו לו, קח תדבר איתו. מדבר נהג המונית עם הרב, אומר לו, כבוד הרב, שלום, אני קוראים לי גבי. יש כאן תיק, אני אסביר לך בדיוק במה מדובר. אני לקחתי איזשהו אדם אצלי במונית, והוא שכח את התיק הזה. פתחתי את התיק, מאוד הסתקרנתי לראות מה יש בו, באמת חיטתי בו, וראיתי שמדובר בכלי רפואה של רופא. אני לא נעים לי להחזיר את התיק לאותו אדם, כי התיק נראה כפתוח ונראה שהתעסקו בו. נראה שפתחו שם כמה דברים מתוך סקרנות, אני לא נעים לי. והוא אומר לרב, אני מבקש שהתלמידים ייקחו ויעבירו את זה לרופא. שואל אותו הרב, מה כתוב על התיק? אומר לו נהג המונית, כתוב על התיק פרופסור ג'ורג'. זה אדם שהיום לקחתי אותו משדה התעופה, הסעתי אותו לירושלים, שם הוא יתחסן באיזשהו בית מלון, אני אפנה אותם לאן הוא יתחסן, הם יוכלו גם שם לברר, רק שהם יעשו לי את הטובה הזאת, שהם יחזירו את התיק, אני לא נעים לי. פרופסור ג'ורג' זה האדם שאמור לעשות את הניתוח לתלמיד של הרב זעיד. הרב לוקח את התיק, מודה לו מאוד, ועולה לירושלים. הוא מגיע לבית המלון, הוא פוגש שם את הפרופסור מוטרד מאוד, מתהלך בלובי הלוך וחזור, הוא שואל אותו, שלום, אתה פרופסור ג'ורג'? הוא אומר לו, כן, שלום, נעים מאוד, אני הרב זעיד, אנחנו הזמנו אותך בקשר לניתוח של התלמיד. כן, כן. אומר לו הרב, איפה כלי העבודה? איפה התיק שלך? אומר לו, אני לא יודע, אני באמת מאוד מוטרד, אני איבדתי את... איך אתה מתכוון לעשות ניתוח בלי התיק? שואל אותו הרב. אומר לו, באמת, אני עכשיו מנסה לטפל בעניין הזה. ואז הרב אומר לו, התיק נמצא אצלנו. והוא מספר לו את ההשגחה הפרטית המופלאה, שתלמידים שהלכו לאסוף כסף לצורך רפואת אותו תלמיד, בדיוק אליהם הגיע בעל המונית עם התיק. הרב מחזיר לו את התיק,
הייתה לו הנחת רווחה מאוד גדולה לאותו פרופסור, היו לו כלים מאוד מאוד מיוחדים, שהוא התאמץ מאוד ובנה אותם בצורה מאוד מאוד מיוחדת לצורך העבודה העדינה ביותר שהוא היה עושה איתם, ובאמת הם היו שווים בשבילו הון. והרב מנצל את ההזדמנות ואומר לו, תשמע, מדובר כאן בתלמיד שהמצב הכלכלי שלו נורא. מדובר כאן באישה, אמא לשישה ילדים, שמכרה את הדירה שלה לצורך הניתוח הזה. מה אדוני יכול לעשות לטובת אותו תלמיד? הפרופסור שקע במחשבות למספר דקות, ולאחר מכן הוא אומר לו, תשמע, אני את הניתוח הזה עושה על בסיס וולונטרי. אני לא גובה שום פרוטה על הניתוח הזה, על בסיס התנדבותי. לא להאמין. הוא פשוט מתקשר לאישה ומודיע לה, את יכולה לבטל את מחירת הדירה, הכל בסדר, הניתוח יבוצע חינם. הוא מספר לה, היא פשוט המומה, אבל היא אומרת לו, כבר מכרנו את הדירה. עכשיו היא נקלעה לבעיה, כי בעצם היא מכרה דירה ב-30% פחות, הדירה כבר נמכרה, אין מה לעשות, הכסף כבר נמצא בידיה. מה עושים? מה עושים? איך אני אקנה דירה? 30% פחות. היא אומרת לבעלה, אולי נחפש בירושלים. אומר לבעלה, ירושלים, מחסן אולי תמצאי שם, בסכום הזה שיש לך. האישה לא התייאשה, היא עלתה לירושלים, הגיעה לקריית משה, התחילה לחפש שם דירות, הגיעה ראתה דירה שמאוד מאוד מצאה חן בעיניה. היא מדברת עם בעלת הבית ואומרת לה, תגידי לי, המצב הכלכלי שלי מאוד דחוק, הסכום שיש בידי הוא הרבה פחות מהסכום שאתם דורשים עבור הדירה. יש על מה לדבר? אומרת לה אישה, תראי, לא אני קובעת בזה, זה בעלי מתעסק עם המחירה של הדירה, בעלי יחזור בערב, תדברי איתו. טוב, בעלה מגיע בערב, והוא שומע את ההצעה, ואומר, מה? על זה היא מדבר, מה שייך בכלל לדבר על כזה סכום? מה, זה הצעה מבישה מה שהיא מציעה. אומרת לו אותה אישה, תשמע, זה לא חס ושלום שאנחנו מחפשים לשחות אותך, הסיפור שלי היה כך וכך, אח שלי חולה במחלה, מנתח, מספרת לו את כל העניין. אמר לה, אח שלך זה פלוני אלמוני, מזכיר לה את השם? היא אומרת לו, כן. הוא אמר לה, שלום, נעים מאוד, שמי גבי. אני נהג המונית שהחזיר את התיק של פרופסור ג'ורג'. אני מכיר את הסיפור שלך מצוין. הוא אומר לה, תשמעי, אני מוכן למכור לך את הדירה בכזה סכום. הדירה שאני עובר אליה זה דירה שירשתי מאימי, אנחנו עוברים לדירה במושב, וכששמעתי את הסיפור שלך מאוד התרגשתי, אני מוכן לתת לך את זה בסכום הפעות. שהצעת. היא מספרת את זה לרב זעיד, והרב זעיד שומע את העניין, והוא פונה לאדון גבי ואומר לו, תשמע גבי, באמת כל הכבוד על מה שאתה רוצה לעשות, אבל הייתי מציע שתשאל אדם גדול לפני שאתה עושה כזה מהלך, לתת בכזה מחיר, דירה כל כך יקרה, אומר, הייתי מציע שתשאל אדם גדול. אומר לו, מצוין, אנחנו נוסעים. למי נסעו? לרבי דוד מנהריה. שמע רבי דוד מנהריה, התרגש מאוד, אמר זה סיפור השגחה פנטסטי שכבר שנים לא שמעתי כזאת השגחה פרטית, איך הקדוש ברוך הוא מוליך את כל המהלכים. שומע את זה הרב ואומר לו, תעשה ותצליח בעזרת השם, תמכור את הדירה במחיר הזה, ותמורת זה אני מברך אותך בחיים ארוכים. גבי יצא מאושר, ברכה לחיים ארוכים. האחות יצאה מאושרת, ברוך השם, קיבלה דירה בכזה מחיר. האח יצא מאושר, ברוך השם, הניתוח עבר בהצלחה והוא החלים. והנה אנחנו רואים איך הקדוש ברוך הוא לא מקפח שכר כל בריאה. אומרת התורה, תדע לך, נדמה לך שיש רווחים מיידיים, בסופו של דבר יש נזק. נדמה לך שבאופן המיידי אתה מפסיד, מכרת את הדירה, מה עשית? נשארת מבלי כלום. אבל זה בשביל חסד, להציל חיים. הקדוש ברוך הוא ידאג לך להרבה יותר טוב ממה שהיה לך קודם. זה מה שפותחת התורה. והיה עקב תשמעון את המשפטים האלה. מה זה עקב? תסתכל בעקבו של הדבר. עקב זה סוף, סוף הגוף זה העקב. אומרת התורה, אל תתייחס להתחלה. בהתחלה נדמה, עשית רווחים קלים, ברמאות, בגזל, בשקר, נדמה שהרווחת. עקב תשמעון, תסתכל לעקב, תראה מוקש הוא לך, רק מפסידים. בהתחלה נדמה, הוצאתי סכום כסף גדול, הפסדתי. אומרים לי, עקב תשמעון, תסתכל מה קורה בסוף, תראה שבסופו של דבר רק הרווחת. יסייע לנו השם שנזכה לראות את ידו הטובה עלינו, אמן ואמן. אני מאוד מודה לכם על ההקשבה והמשך צפייה מהנה.